הכנה לשינה. הרבש איגר את חטא. אחר שכבר הסקתי את הלבוש של אהבה, תכף מתחילים לזרוח בי ניצוצי אהבה, והלב מתחיל להתגעגע ולהתאחד בחבריי, ונדמה לי שעיניי רואות את חבריי, וכמו כן אוזניי שומעות את קולם, פי מדבר איתם, הידיים מחבקות והרגליים רוקדות באהבה ובשמחה יחד עמם במעגל, ואני יוצא מגבוליי הגשמיים, ואני שוכח שיש מרחק רב ביני לבין חבריי, והקרקע השטוחה של כמה פרסאות לא תבדיל בינינו, וכאילו חבריי עומדים בתוך ליבי ורואים את כל מה שמתרחש שמה, ואני מתחיל להתבייש ממעשיי הפעוטים נגד חבריי, ואני פשוט יוצא מכלים הגשמיים שמדמה לעיניי שאין שום מציאות בעולם, רק אני וחבריי, ואחר כך גם האני מתבטל ונבלע ונכלל בחבריי, עד שאני עומד ומכריז שאין שום מציאות בעולם, רק החברים.